רוצים לשחק כדורגל בדשא שלכם השנה? רוצים שהדשא שלכם יהיה ירוק יותר מהדשא של השכן? כמה טיפים קטנים ליציאה מחורף עם דשא. דבר ראשון, ניגע בדשא הזה ספציפית, ואנחנו יכולים לראות פה תופעה מאוד גדולה של איסביה, רחבת עלים שנמצאת בתוך הדשא. אנחנו מכירים את הגינה הזאת, יש פה איזה שדה כזה רחוק, שכנראה מעיף לא מעט זרעים, ולכן כל הזמן עובדים פה עוד ועוד עשבים. שני אפשרויות עומדות בפניכם. אחד, בתקופה הזאת שהעשבים האלה עוד לא... השתרשו טוב בקרקע, פשוט ברכיות, ולהתחיל להוציא אחד-אחד ידנית, אוקיי? להקפיד להוציא אותם יחד עם השורש, עדיף לעשות את זה קצת כשהדשא רטוב. לא בא לכם לעשות את זה? יש חומר היסוס, שהוא חומר ברירני, שהוא בעצם בורר. הוא לא הורג את הדגניים, כמו הדשא, הוא יהרוג רק את רכבי העלים. זאת אומרת שאם נרסס עכשיו בעזרת אלבר סופר, חומר שנקרא אלבר סופר, שבעצם יקטול פה רק את רכבי העלים. ולא את הדשא עצמו. אנחנו נחסוך לעצמנו לא מעט עבודה. כמובן שיכול להיות שיהיו עוד נביטות חדשות ונצטרך לעבוד, לעשות כמה גלים על הסיפור הזה. דגשים על, על שימוש באלוור סופר, צריך לשים לב טוב מאוד שלא עושים את זה כשהדשא צמא. לא עושים את הריסוס כשחם מאוד, זה יכול ליצור צריבות גם בדגנים. ולכן אנחנו נעשה את זה באביב, לא בימי חמסין של האביב, ונעדיף ונע, לעשות את זה בשעות אחרי צהריים, שיהיה לחומר כמה שעות טובות ללשבת על הדשא ולהיקלט. עד שיגיע השמש החמה של יום למחרת, וככה נמנה מצריבות. לגבי מינונים מדויקים ואיך משתמשים באלבר סופר, כמובן שאפשר להשיג אצלנו את כל המידע הזה, זה תלוי בגודל המכל וכולי. זה מבחינת עזבייה בדשא, ומאוד מאוד מומלץ לעשות את זה כמה שיותר מוקדם, כי כשהעשבים האלה יגדלו עוד טיפ-טיפה, הם יפרחו, ייצרו מחזור זרעים נוסף, וייצרו לנו עוד ועוד עבודה עד, עד בלי די. לכן, לשים לב לזה. בנוסף לזה, אחרי שטיפלנו בנושא הסביעה, אנחנו, למרות שזה לא נראה שצריך יותר מדי, אנחנו מאוד מאוד נמליץ להיכנס לפני הטיפולי דשן שאנחנו הולכים לפרט עכשיו, להיכנס ולעשות כיסוח לדשא, גם אם זה נראה שהדשא הוא מאוד קטן ואין יותר מדי מה לעשות, יש קצת עלים ואלה שכן גדלו ועשבים וכאלה, אנחנו נמליץ קודם כל לכסח את הדשא. בקשה שכיסחנו את הדשא בצורה ככה טובה, כמובן, עוד פעם אני אומר, טיפלנו קודם בעזבייה, לא להתחיל לכסח עשבים, אתם רק uh, מדליקים אותם עוד יותר, זה כמו ערסים. אנחנו נמליץ מאוד. לעשות פעולות של דישון, איזה דשא אנחנו משתמשים. אנחנו ממליצים מאוד להוציא את הדשא מהחורף בדשן שהוא עשיר בחנקן, ולכן אנחנו ממליצים לעשות פיזור חד פעמי של אוריה, שהיא בעצם 46 חנקן, שייתן בום גדול מאוד חזק ויעיר מאוד את הדשא, גם את העשבים. אז צריך לשים לב לזה. וכדי שהדבר הזה גם יחזיק מעמד אחרי זה, אנחנו נשלב בתוך הסיפור הזה. בונה מדשאה, שהוא בעצם דשן בשחרור איטי, שיחזיק את כל העוצמה שהחנקה נתן פה, וימשיך להחזיק את זה ירוק בצורה טובה. שימו לב, הרבה מהאנשים קונים מקסגרד כדשן. זאת לא התקופה לשים מקסגרד, מקסגרד הוא, גם, הוא יותר יקר, ויש בו חומרי הדברה שמדבירים אה, מזיקי קרקע, שהרבה פחות נפוצים בתקופה הזאת, ולכן אין מה להיכנס עם מקסגרד בתקופה הזאת, זה יותר מאוחר. כרגע, לתת מנה טובה של הוריה, לתת יחד איתו בונה מדשאה, חשוב, שכחתי לציין, שמיד אחרי מתן אורע חייב לתת מים בצורה טובה, וגם פה לא לעשות את הטיפול באורע שעות חמות. הוא יכול לעשות צריבות קטנות ולעכב טיפטיפת הצימוח, ולכן דשא מקוסח, כשלא חם, ומנה טובה של מים אחרי זה. אפשר לעשות את הפיזור יחד עם הבונה מדשאה ביחד. רוצים לקחת את זה שלב אחד קדימה, ולהפוך את הדשא שלכם ממש לדשא ברמה גבוהה. אוורור של הדשא, אחרי כל החורף שהוא ספג כמויות של מים והאדמה מאוד מלאה במים, מעבר בעזר... עם מאווררת, אם יש מאווררים ידניים, קלשונים, לעבור ופשוט לפני הטיפול בדשן, לפתוח את הדשא, לפתוח את השורשים, לעשות עבודה של אוורור של הדשא, יעשה פלאים לדשא. אז אלה הדברים שכדאי לשים לב בחודש אפריל, כדי שהדשא שלכם ירוץ איתכם כל הקיץ, ירוק, יפה, נעים ובלי עשבים. המשך יום שקט, מורדי משתלת מרמלשטיין, מושב גן